נראה לי יש לו בעיות באינטרנט. נו, תדליקו מצלמות. טוב, אני לא מחכה יותר. מי שבלי מצלמות פתוחות, מבחינתי הוא לא בשיעור. אני אתחיל לקרוא שמות. קים. וואי, אז שומעת? יש לו עוד חוצפה לומר לי להקדים בשביל קשת את הכיתה. שבסוף אנחנו בכלל מגיעים רק ל10 דקות. כן, אני יודעת, אז זה היה. וואי, חכי רגע. כן, מישל, אני פה. התסריט הקבוע, קים? מה אני אעשה? אוקיי. ניב. כן, מישל, אני פה, פשוט יש לי פה רעשים, זה הגלים. הגלים? כן, נו, אתה יודע, הגלים של הרדיו, זה תמיד כזה, פעם עובד, פעם לא, זה הכל עניין של זווית, אתה יודע. בטח, הגלים. אוקיי, יערה. רוד, מה את עושה? יש פה כל מיני דרך, למה את נותנת את ג'ייק ליפול ככה? ג'ייק, יערה. שיט, מישל, אני כאן. אוקיי, הבנתי. שושן. אני פה. יופי. נועם. אני כאן, מישל. מעולה. אופיר. אוקיי. יונתן בני. כן, מישל, אני איתך, אני שנייה מסיים פה פשוט. נראה לי שכחת משהו? הכנפיים, ידעתי שלא קניתי מספיק. עזוב, קבל את המצלמה, עדיף ככה, עזוב. אורי חולי. נו, תהרוג אותו, נו! יואו, משחק מאפן. כן, מישל, אני פה, סליחה, פשוט הכלב. הוא אכל לי את המצלמה. הכלב. הבנתי. אוקיי, טוב. אז היום נעשה אימון קצר שיעסוק בעיקר מישל! מה, הוא שוב נתקע? נו, מה חדש? באמת מה חדש? הוא שוב בבידוד? די, נו, עזוב אותי. אתה יודע שזה הבידוד השמיני שלי כבר. זה לא אפס. פשוט, אתה יודע, יותר מדי חברה. חברה? חברה, חברות. אתה יודע איך זה. בכוח. אתם מכינים את המסרונים, זה עומד להיות רצוף. בואו נתחיל. מתחילים. וואי, מישל, מה זה? מה זה האימון הזה, באמת? היה ממש מתיש. קשה רצח. יאללה, אני גמור. אימון קשה מאוד. הבנתי. טוב, נתראה בשבוע הבא בבגרות שלכם, בהצלחה לכולם. כמה את עושה לי את זה? 200? ממש לא.